מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למעלה. Say to you today, in a loud and a clear voice, enough of blood and tears. Enough! צריך לעשות שלום עם הערבים? בוודאי שכן. זו בכלל לא שאלה. הרי הם כל כך אוהבים אותנו ורוצים רק בטובתנו. רק איתם. כמה הם עוזרים לנו, כמה הם רוצים שנחיה סוף סוף בשקט, בלי לפחד. לקום בבוקר, ללכת לעבודה בשקט, לשמוע חדשות טובות. לשלוח את הילדים לבית הספר בשמחה. אתם יודעים מה? שילמדו ביחד עם הערבים. למה לא? אין יותר טוב מזה. ככה אנו נהיה הכי בטוחים שהילדים לומדים רק מה שצריך. انتوا ليش بتعملوا هيك مثلا؟ هيك عشان ايش؟ عشان يخليهم. אני אומר לכם, הם אוהבים אותנו. מה הם רוצים? שטחים? תנו להם. הם בטח ינצלו את השטחים האלה לקירוב לבבות, לשליחת מתנות איש לרעהו. ושתי האחים שלי הקטנים נפטרו. ואחות שלי הקטנה, היא הייתה בת שנתיים, והיא הייתה ממש אוהבה. לפני כמה חודשים, שלחתי...